נעשה את זה. אוקיי, ואוריאל, הבמה כולה שלך, ושוב תודה רבה לכל מי שהגיע היום, ואנחנו בקרוב מאוד נהיה בקשר להמשך העבודה. תודה אוריאל. תודה לכם. טוב, שמי אוריאל גורפינקל, כולם שומעים אותי? כן, אני לא שומע. הכל בסדר, שומעים אותך מצוין. אוקיי. קודם כל, זה לא מובן מאליו שאנחנו כן, נפגשנו היום שומעים בזום. אני הסתפקתי אם לתת הרצאה או לא להעביר את ההרצאה, כי מאז מה שהיה בשבת לפני שבועיים, איך אומרים, באמנויות לחימה, קיבלתי בעיטה בפנים. זאת אומרת, הייתי באאוט לגמרי, לקחתי שבוע, כמעט לא תפקדתי, כלומר, במינימום, לא התעסקתי לא בעבודה שלי בקליניקה, לא במחקר ולא בכלום, הייתי מין כזה אאוטסיידר, ורק השבוע חזרתי לעצמי, מפני שיש לי, יש אנשים שאני מכיר מהשכונה גם שנרצחו, וכל הסיפור מאוד נוגע לי. וזהו, חזרתי לעצמי, לקח לי זמן להיות מפוקס, וטוב שסיימתי את כל ההרצאה, להכין אותה לפני מה שקרה, אחרת לא הייתי מצליח לסיים אותה. אז תסלחו לי אם אני לפעמים קצת יוצא מאיפוס, עדיין אני נגוע ב... זאת אומרת, מושפע, כמו שרובנו מושפעים מהדבר הנורא שקרה לנו. ואני מאחל לכל הפצועים ולכל הפצועות שיחלימו במהרה, ולכל החטופים והחטופות שיחזרו במהרה אלינו, וכל מי שעלה לשמיים שנשמתו בגן עדן. טוב, שמי אוריאל גורפינקל, מי שלא מכיר אותי, אז אל תשאלו, יש לי מבטא דרום אמריקאי, אני מאורוגוואי, מדבר ספרדית, אמנם מגיל מאוד צעיר אני כאן, המבטא לא עזבה אותי, אז בגלל זה הדיבור שלי קצת כבד, אז אם אני לא מובן, אז תעצרו אותי ותשאלו מה אמרתי, למה התכוונתי, אוקיי? בנוסף לזה אני גם מדבר קצת מהר, אז לפעמים זה מסתבך, המבטא והמהירות, זה יכול להיות קצת לא ברור הדיבור שלי. אני נשוי, אב לאחד, נשוי באושר, גר בנתניה. מה עשיתי בעבר שלי? יש לי תואר ראשון במשפטים, אני מורה לחינוך מיוחד, עבדתי בזה, אני בעבר כל זה עשיתי, מטפל, יש לי הכשרה וטיפול בנוער בסיכון, גם עבדתי בזה, ואיזשהו שלב בחיים החלטתי לעשות שינוי, ונכנסתי למסלול של נטורופתיה, שלם לחלוטין סיימתי, עשיתי אחרי זה הכשרה לצמחי מרפא, ואחרי זה הייתי עוד הכשרה פרטית עם מורי גל רן, ונחשפתי לנושא הכללי של רפואות מסורתיות, למדתי שנה רפואה סינית כדי להבין, לקבל קצת פוקוס מה זה רפואה מסורתית, ואז התחלתי לחקור הרפואה היהודית, הרפואה היהודית המסורתית, לפני 9-10 שנים, לצד העבודה שלי בקליניקה, לצד ההתעסקות שלי במה שאני עושה היום יום, והפכתי את זה לעיסוק המרכזי שלי, בגלל זה נקרא מרכז רפואה יהודית, כדי לאחד את כל החומר הזה שנמצא מפוזר במאות ספרים, במאות מקורות, לא רק כתבי רפואה, אלא גם נמצא בתורה שבעל פה ותורה שבכתב, המון נמצא בתורת הסוד, זה פרויקט, פרויקט רציני, לאחד הכל ולהביא את זה למשהו מובן, שאנחנו יכולים היום להבין את זה למושגים שלנו, לתפיסה שלנו היום הישראלית היומיומית. וזהו, זה ההתעסקות שלי, וכל הרעיון זה להפוך את זה, ואני הופך את זה למשהו מעשי, שאפשר לתרגם את המונחים, את השיטות, את התפיסה, לטיפול מעשי, ולא רק לטיפול מעשי, גם עצם זה שהבנה של ארבעת היסודות, ארבעת האיכויות, זה גם אפשר להעתיק את זה לפן הנפשי, ואנחנו עובדים גם בפן הנפשי, ולקבל תמונה שלמה שלא חייב להיות מטפל כדי לדעת רפואה יהודית, וכל אחד יוכל לקחת את זה למקום שלו. זה כדי לתת קצת הקדמה. עכשיו, ההרצאה בנויה, התמקדתי בשלושה רופאים, שהם היו מאז חורבן בית שני, עד לתחילת תקופת הביניים, השלושה רופאים שהם השאירו כתבי יד, ואז הם מוכרים. הרצאה בנויה בערך מ-40 שקופיות, שהקטע העיקרי זה דווקא, זה קודם כל הקדמה, מה זה רפואה יהודית, אחרי זה זה אסף הרופא, שעל אסף הרופא
יושב את כל הרפואה היהודית. זאת אומרת, הוא, תכף אנחנו ניכנס לזה, הספר שלו עבר מבתקים כאלו או אחרים לרופאים אחרים בכל מיני מקומות, בעיקר באגן הים התיכון, ששם התפזרו היהודים, והם על בסיס הספר של אסף הרופא, הם אחרי זה כתבו גם יצירות מונומנטליות מאוד יפות ומרשימות, אבל הבסיס הוא אסף הרופא, בגלל זה אני מתעקש כאן בהרצאה לאסף הרופא. אז קודם כל אנחנו צריכים לעשות ארבע שאלות, לפני שאנחנו נכנסים לדבר על הרופאים היהודים. קודם כל, מה זה רפואה מסורתית? השני, האם רפואה יהודית יש איזשהו מקור מסוים? מהי רפואה יהודית? איזה סוג של רפואה יהודית? האם יש מסורת? ומה התכליתה של הרפואה היהודית? אז אני לא אקריא מה שיש במצגת, מאחר שאני בא מרקע של שאני מורה בחינוך, אז אני אוהב כאילו שהדברים יהיו ברורים, אז אני משקיע במצגות שבתקווה שאנשים יקראו תוך כדי הדיבור שלי, כדי לקבל רקע על הנושא. אז רפואה מסורתית, הכוונה זה שבכל מקום שהיה תרבות מסוימת בעולם, הם היו חייבים לפתח שיטה טיפולית כדי לטפל במחלות האופייניות לאותו מקום, בהתאם לאקלים שלהם, בהתאם למאכלים שלהם, בהתאם לאורח החיים שלהם. אז אין דבר כזה שקיים עם במשך מאות שנים שאין לו רפואה מסורתית משלו. לא קיים. זה לא משנה כרגע באיזה דרגה, אבל קיים. אז כנה ליהודים, על אחד כמה וכמה שאנחנו חיינו פה מאז כניסת בית ראשון, אנחנו מדברים פה על משהו כמו 1500 לפני הספירה, אברהם אבינו, וכל תקופת השופטים זה בערך 500 שנה, ותקופה בית ראשון עוד איזה 400 שנה, ונניח תקופת בית שני עוד 400 שנה, ועד שכבשו פה המוסלמים את הארץ, יש משהו, מדברים פה על משהו כמו מסורת של 2000 שנה לפחות של רפואה מסורתית, שעברה גלגולים, אבל הייתה רפואה כאן, בהתאם לאורח החיים שלנו, תכף אני אסביר, אני ארחיב יותר, זה כשנדע, כשאין דבר כזה שיש עם יהודי שיושב בארצו ואין לו רפואה מסורתית, כמו שאין דבר כזה, שמאיפה שאני באתי ברוואי, האינדיאנים, כמה שהוא פרימיטיבי, לא היה להם רפואה מסורתית משלהם, הם הכירו את הצמחים שם, ידעו איך להשתמש לצורה כזו או אחרת, זה נקרא רפואה מסורתית, ידעו לדבר כזה, צמח כזה. זה הבסיס רפואה מסורתית. אז ודאי, ודאי שלנו יש רפואה מסורתית. יש לנו מקור, ודאי. זה הכל נמצא בכתבים, אלא שצריך לחפש אותם, והכתבים לא בהכרח זה כתבי רפואה. יש המון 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 פרטי גוף אדם, תופעות, דווקא בתורת הסוד. אמנם שם הם במונחים קשים להבנה, אבל כשמתרגמים אותם, זה הופך למשהו מאוד מעשי. איזה סוג של רפואה יהודית? היא רפואה מקורית משלה, לא מועתקת, לא, זאת אומרת, אמנם במשך השנים אנחנו לקחנו מימים שמסביבנו, מאלה שכבשו אותנו, אבל הגרעין הוא גרעין מקורי שלנו. והיא עברה מדור לדור בין רופאים, בין תלמידי חכמים ובין נביאים. מי שהחזיק את בהתחלה, לפחות בוא נגיד תקופת השופטים בבית ראשון, בחוכמת הרפואה, זה היה בערך בית ספר לנבואה, שהיו בית ספר לנבואה כאן בארץ הקודש, והכהנים. תכף אני אסביר למה דווקא הכהנים. כן, המסורת עברה דרך הרופאים. אוקיי, עכשיו, מהי רפואה יהודית? נכון שהרפואה היהודית מתעסקת עם ארבעת המרות, ארבעת הלכות, היא מתעסקת עם הרבה איכויות, אבל ההגדרה שלה זה רפואת המזגים. המזג זה המכלול של כל התכונות שיש לכל אחד מאיתנו שמאפיינים אותו, ומאפיינים אותו הן בתגובות החיצוניות והן בתגובות הפנימיות. והמזג הזה יש לו שתי רבדים, יש לו רובד נפשי ויש לו רובד גופני. אנחנו בהרצאה נדבר רק על הרובד הגופני, כי הרובד הנפשי נקרא תורת הנפש, זה תחום בפני עצמו, כן קיים, כל הרופאים היהודים התעסקו בזה, אבל אנחנו מדברים רק על הרובד, אנחנו מתעסק עם הרובד הגופני, תופעות המזגים, כל המזג שלנו זה מה שמאפשר לנו להתמודד עם מצבי לחץ, עם מצבי חולי. בגלל זה כל העניין של הרפואית זה כל פעם לחזור למזג המקורי של האדם, להבחן מה המזג שלו, לזאת המזג שלו, ומזה לדעת איפה החוסר האיזון שלו. איך עושים את זה? דרך ארבעת המערות, ארבעת האיכויות וכו'. אבל זה ההגדרה, הרפואית היא רפואת המזגים.
דרך אגב, כדי להגיע להגדרה הזאת, אני מאוד התלבטתי, מאוד מאוד התלבטתי אם לקרוא לזה רפואת המזגים או רפואת ארבעת המערות. אז אני מסתמך על, לרפואית יש שתי קנונים, יש את קנון שכתב אסף הרופא, וקנון שכתב 1,000 שנה אחרי זה רופא יהודי מאיטליה, רבי יעקב יצחק צהלון, ספר אוצר החיים, ספר מאוד מפורט, ממש מפורט על פרטי פרטים, והוא מסביר שמה שהרפואית היא רפואת המזגים. לא הייתי סגור על זה עדיין. הלכתי להתייעץ עם אחד המקובלים הגדולים בארץ, והוא אמר לי, אתה רוצה להגיד רפואת היהודית, זה רפואת המזגים. אוקיי, מסורת ומסירה. איך הרפואה שלנו עברה מאחד לשני, ואיך זה, איך השתמרה שבסופו של דבר תמיד היו כתבי רפואה יהודית, אלא שאנחנו עברנו כמה וכמה גלגולים, עברנו כיבושים ועברנו הגליות ועברנו כל מיני אסונות למיניהם, ואז הרבה מהחומר הכתוב הלך ונעלם או שהוחבא. חלק גם, דרך אגב, לא דרך אגב, סתם מילה, כתוב שאחד מהמלכים הדומיננטיים בישראל, המלך חזקיהו, בערך 100-120 שנה לפני חורבן בית, הוא לקח את ספר הרפואות והוא החביא אותו, מכיוון שאנשים הפסיקו להתפלל, והיו פה, כשכל היום היה להם צרה, היה להם שום מחלה, במקום להתפלל ולבקש רחמים ואחרי זה לפנות לרופא, היו ישר פותחים את הספר, בודקים מחלה, תרופה, וככה פותרים את הבעיה, ואז זה פגע, החליש את האמונה של עם ישראל בבורא עולם. כלומר, היו כמה, כמה, כמה ספרים מאוד מאוד מפורטים. קודם כל, המקור הראשון שיש לנו זה ספר שנקרא ספר התקופות, או ספר רזיאל המלאך, יש לזה כמה, יש לזה כמה, כמה שמות, מיוחס לאדם הראשון. זה נמצא בכמה כמה מקורות, לא רק במדרשים, זה נמצא גם בכתבי קבלה. הספר הזה, ספר שמאוד קשה להבנה, הוא מסביר על כל המלאכי של גרמי שמיים, תופעות טבע, מסלול השמש, והשפעה על האקלים של, של הארץ. זה המקור הראשון, ומשם איך להבין את, את ההקשר הרחב של הרפואה עם הקשר שלו לסביבה. המקור השני שיש לנו זה הספר שקיבל נוח. הוא כנראה שקיבל שתי ספרים, אחד קיבל מאדם הראשון, והשני זה ספר רפואות, שספר רפואות היה מאוד מתומצת, כלומר, תסמין בתרופה, לא מסביר את המנגנון של התרופה, לא מסביר איך הצמח עובד. זאת אומרת, יש בעיה, פותחים, יש לו חום, צמח כזה, יש לו שלשול, צמח כזה. זה ספר רפואות שכנראה נוח השתמש, וזה עבר מדור לדור. הספר הזה עבר, זה הגיע עד לאברהם אבינו, מאברהם אבינו זה הופץ גם לאומות העולם, במדרש כתוב שאומות העולם גם קיבלו את הספר הזה, שם מוזכרים ההודים, מוזכרים המקדונים, מוזכרים הכסדים, זאת אומרת, הספר המקורי הזה, זה הופץ בקרב אומות העולם, כנראה שמדרכי שלום, שהיהודים תמיד רוצים לחיות בשלום עם אומות העולם, ולהשכין שלום, ואז למען דרכי שלום גם שהם יהודים, כי זו הכוונה שהעבירו ספר שהיה מבחינת סוד. יש ספר רפואה שני שכתב אותו שלמה המלך, שם הכנראה היה הרבה יותר מפורט, זאת אומרת, כנראה שזה היה הרחבה מהספר הראשון, ושלמה המלך הוא הרחיב. ידוע שבתקופו של שלמה המלך היו מתכנסים פעם בכמה זמן, לא יודע אם זה פעם בשנה, פעם כמה שנים, כינוסים של כל של רופאים שמסביבנו, ויושבים בירושלים, ששלמה המלך בעצמו הוא מכהן שם כראש הישיבה, והם מחליפים מידע, ושלמה המלך מסביר מה זה רפואה יהודית, והם מסבירים את מה שיש להם להגיד, והיה איזשהו מין בית ספר גבוה לרפואה עם עמי הארץ, ומשם גם המון מידע עבר אחד לשני. הספר הזה זה מה שהמלך חזקיהו כנראה הוא החביא בסוף באמצע מלכותו, כי עם ישראל, כנראה שכל כך מפורט הספר הזה, שלא היה צורך אפילו לקרוא תהילים בשביל שיהיה רחמים על הבן אדם, פשוט פותח את הספר וקורא.
הנביאים אלה שהעבירו את חוכמת הרפואה מאברהם אבינו, וידוע שכל הנביאים הבינו וידעו בשימוש בצמחים. יש את הסיפור המפורסם עם הנביא ישעיהו והחולי של דווקא חזקיהו המלך, שהוא השתמש בתאנים בשביל לטפל במחלת עור. והמקור השני של הרפואה זה דרך הכהנים. הכהנים מתעסקו הרבה הרבה עם בשר בבית המקדש, אז היה להם המון מחלות, א' כל במערכת העיכול, ב' הם מחלות מפרקים. אז הם היו חייבים לדעת איך לטפל במחלות האלה, ואז גם שם היה ערוץ שני של הרפואה היהודית, ושימוש בשמנים, בשמנים, במרקחות, על בסיס צמחים כמובן. אוקיי, אם אנחנו רוצים להבין בכמה משפטים מה זה רפואה יהודית, אז הרפואה היהודית, קודם כל, היא נוצרה מתוך תרגום של תבניות בקודים של רפואת, של תורת הסוד, ותורגמו לצורה מעשית מאוד כדי להבחן תופעות חולי אצל הבן אדם, ואיך לדעת איך לטפל בהם, והדבר הזה גם הפך לתורגם אחרי זה לפרמקולוגיה מסודרת. וזה מה שאנחנו, מי שמכיר, העניין של ארבעת היסודות, ארבעת האיכויות, ארבעת המרות, יש רבדים יותר פנימיים, ארבע מדרגות הטבע, ארבעת הטיפוסים בבני אדם, זאת אומרת, המספר ארבע הוא אחד מהמספרים הבסיסיים בנומרולוגיה הקבלית, כי המספר המגיע מהשם הקדוש יו"ד כו"ד קיי. יו"ד כו"ד קיי זה אחד מהשמות, זה השם שלמעשה נברא העולם. אני רוצה כרגע להיכנס לעניין של אותיות והקשר בין אותיות לעולם ואותיות לחומר, אבל מספר ארבע זה מארבע אותיות הקדושות, ומשם יש את ארבעת היסודות, ארבעת האיכויות, ארבעת המרות וכו' וכו'. צריך להבין שהרפואה היהודית לא רואה את הבן אדם כפרט, אלא רואה כפרט ששייך למכלול. אז תמיד ההתייחסות היא, אם אנחנו מסתכלים במיקרו, אז אנחנו נסתכל שאיבר אחד, כשהוא חולה, קשור למערכת של איברים, או שמראה אחת לא מאוזנת, קשורה לכל המראות. זה בתוך הגוף. מחוץ לגוף, הבן אדם מושפע מהאקלים, הבן אדם מושפע מהסביבה שהוא גר, וכשמגיע רופא וצריך לעשות הבחנה, או צריך לתת, לקבוע איזה טיפול, אז הוא מסתכל על כל המכלול הזה. על המכלול הפרטי שלו, המכלול ההיקפי שלו. אוקיי, פה יש, בשקופית יש מספר של כתבי רפואה יהודים. זה חלק, זאת אומרת, כי יש המון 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 ספרים, ואין פה מקום להביא את כולם, הבאתי רק את המפורסמים, את המוכרים יותר, את אלה שעשו עליהם, חלקם עשו עליהם מחקר, חלקם לא עשו מחקר, אבל זה, הם מוכרים בשמות, גם האנשים, הרופאים שכתבו אותם גם מוכרים, בגלל זה הבאתי אותם לכאן. הראשון כמובן זה המשמעותי, בוא נגיד הראשון זה ספר הרפואות של אסף הרופא, ואני אתמקד בזה בהמשך. עכשיו כל הרשימה של הספרים פה מתפרסת על תקופה שמבריאת העולם עד בוא נגיד אחרון פה זה סלל, זה בוא נגיד אחרון, בוא נגיד זה פרי מגדים עד המאה ה-18. אז תחשבו, כל הספרים האלה זה סקירה היסטורית של למעלה משלושת אלפים. לא שומע? אוקיי, אני מתקדם. אז קודם כל, מפני שהרבה פעמים אומרים שאין רפואה יהודית, והיהודים העתיקו מהיוונים ולקחו מהיוונים, ונוצר פה בלבול וחוסר הבנה של הדברים, אני פשוט מביא שתי שקופיות כדי להסביר קודם כל מהו היחס של חכמי ישראל לחוכמת יוון, ומהו היחס של חכמי ישראל לחכמי יוון, לא לחוכמת יוון. אז קודם כל חכמי ישראל, כשהסתכלו על היוונים, הם העריכו את החוכמה שלהם. לא אמרו שהם אנשים בורים במאה הארץ ושום דבר, אבל אומרים שהחוכמה שלהם זה חוכמה שהוא עתקה, שנלקחה ממקומות אחרים.
והדבר הזה מובא מכמה ספרים, פה אני דווקא הבאתי ספרי חקירה, ספרי פילוסופיה יהודית של תקופת הביניים, ספרים מאוד מאוד עמוקים בהבנה בפילוסופיה היהודית, ושם הם מסבירים מה זה רפואה יוונית, מה זה החוכמה היוונית, ולמה היא לא מקורית. עכשיו, למה אני מתעכב מקורי? אין בעיה שיהיה רפואה מסורתית שהיא לא מקורית, כי בסופו של דבר זה הופך להיות מקורית, כי הבן אדם במקום שלו מאמץ את מה שהוא למד ממקום אחר, ואז הוא מטמיע את זה בתרבות שלו. אבל הרפואה היהודית היא באמת רפואה מקורית, שמגיע ממקור של כתבי קודש יהודים, שאחרי זה, לא רק שזה נטמע כאן בארץ הקודש, אחרי זה זה עברה ממקום למקום, אלה פנים שונים כאלה או אחרים, בגלל התרבויות שאיפה שיהודים הסתובבו והיו, ואני אמשיך, אני אסביר את זה אחרי זה, כמה זה משנה המקום שנמצא אותו יהודי, והיחס שהגויים, השליטים באותו מקום נתנו ליהודי, וזה אפשר את ההתפתחות של הרפואה היהודית בהתאם לאותו מקום, לאותו תרבות. אז היהודים היו ערים מאוד שהרפואית היא לא רפואה מקורית, וזה הם לקחו ממקומות אחרים, זה חשוב שלדעת, זאת אומרת, הם לא סגדו לרפואה היהודית, היה כן קווי הרצה או הערכה של אופן החשיבה של היוונים, אופן הניתוח של הדברים, אבל לא החוכמה שלהם. בקשר לחכמי יוון, אז יש פה קטע מאוד חריף, מאוד מאוד חריף של אחד מהמקובלים הגדולים, בעם היהודי, שרבי משה דה ליאון, זה שהוא פרסם בספר הזוהר המפורסם, במשך מאות שנים היה רק בקרב חכמי הנסתר, ומשה דה ליאון, רבי משה דה ליאון, הוא פרסם את זה והוציא את זה החוצה, והפיץ את זה החוצה. אז הוא כותב, אפשר לקרוא פה, שהרבה דברים שהיוונים ייחסו לעצמם, הם פשוט לקחו דווקא מחוכמת ישראל, הם שלטו כאן, והם יחצו את זה לעצמם, כמו תורת הפנים, תורת היד, כל מיני, תורת המראות דרך אגב, אני חוזר על זה עוד פעם ועוד פעם, תורת המראות היא משהו מקורי יהודי, אין בעיה שזה עבר לעמים אחרים, הם פיתחו את זה צורה מדהימה, דוגמה הרפואה פרסית, גידי יכול להעיד על זה, אבל המקור הוא מקור יהודי. אני בתור חוקר רפואה יהודי, בתור מתעסקים רפואה יהודי, זה מאוד חשוב לי, כי אז אני, כשאני צריך לעשות חיפוש, אני קודם כל אחפש במקורות שלי, ולא במקורות אחרים, כי המקורות אחרים זה עבר שינויים. אוקיי, יש פה כמה עקרונות, 12 עקרונות בסיסיים של הרפואה היהודית. אני לא אעבור על כולם, אבל אתם יכולים להסתכל עליהם במהירות. כל הציר כאן, זה מראה לנו שתי דברים. א', כל הגוף בנוי משתי חלקים, נפש רוח בחומר, והם עובדים ביחד, וצריך לתת את הדעת על שניהם ביחד, שאנחנו רוצים לטפל לבן אדם, רוצות הבחנה, ופה מגיע העניין הזה, שמה שנקרא תורת הטיפוסים, ארבעת הטיפוסים, כנגד ארבעת המראות, או ארבעת היסודות, וכשיש מראה דומיננטית אצל בן אדם, אז יש יסוד דומיננטי, שהמראה מיוחס לאותו יסוד, וזה נותן קווים כללים, קווים כללים על דמותו של האדם, לא, זה לא משהו שנותן תכונות ספציפיות, אבל דיוון, יש לו בן אדם שהוא המראה הלכה, המראה הלבנה היא דומיננטית אצלו, אז יהיה לו נטייה ללחות בגוף, נטייה לקור בגוף, נטייה למחלות במערכת העיכול, זאת אומרת, כל הדבר הזה, אנחנו מסתכלים על מכלול של דברים לפני שאנחנו מסתכלים על היחידה של אדם. כל ה-12 העקרונות האלה, אני לקחתי אותם במשך כמה שנים כדי לנסות איזה משהו מסודר, למעשה אפשר לסכם שזה התבנית הבסיסית בשביל ללמוד רפואה יהודית, אני מניח שזה משותף גם לרפואות אחרות, לרפואה יוננית, ערבית יוננית, לרפואה הפרסית כמובן, אפגנית, יש כמה רפואות מאוד דומות ומאוד אחיות, איך גילי אומר, אחיות לרפואה יהודית, רפואה פרסית, הרפואה אפגנית, הרפואה יוננית בהודו, הרפואה יוונית, זו, עכשיו, אוקיי, האם היו רופאים יהודים בארץ לפני אסף הרופא? אנחנו דיברנו על זה לפני כן, כי לצערי כולם מצוטטים את הרמב״ם, אבל הרמב״ם, מי שיודע, הוא חי במאה ה-13 בספרד ובמצרים, אבל הרמב״ם הוא לא הנציג היחידי או הבלעדי של הרפואה היהודית.
ממש לא, עם כל הכבוד לרמב״ם, איך אומרים, קטונתי מלדבר על הרמב״ם, הרמב״ם הוא נמצא באמצע, או לקראת הסוף של כל השרשת הרופאים היהודים. אז היו רופאים יהודים גם הרבה לפני אסף הרופא, היו רופאים יהודים עוד בתקופה של בית ראשון, בתקופה של בית שני, בתקופה של התנאים, בתקופה של המוראים, אפילו היו בית ספר לרפואה, היה בית ספר רבה של התנא רבי ישמעאל, שהיו עושים שם אפילו ניתוחי גופות. כלומר, העסק של רפואה היה מאוד מפותח בקרב עם ישראל שישב כאן בארצו. יש אפילו בגמרא מוזכרים שמות של רופאים יהודים במומחיות שלהם. היה רופא שהיה מומחה בקז הדם, היה רופא שהיה מומחה בניתוחים, היה רופא שהיה מומחה במרקחות. יש מדרש הרפואות, ששם יש המון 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 מידע על הרפואה היהודית, שנלקח גם מהמון מקורות. כל זה כלהגיד שהרפואה לא צצה ככה סתם, זאת אומרת, לא היה רק אצל הנביאים ורק אצל הכהנים, אלא שבסופו של דבר זה היה משהו מאוד מפושט, מאוד מאוד נגיש לעם ישראל שישב כאן בארצו. עכשיו, לפני שאנחנו מדברים על הרופאים היהודים, צריך להבין את הקונטונציה, את ההקשר של הרופאים באותו מקום איפה שנמצאים, כי זה מאוד משפיע על התפתחות הרפואה, וכמובן על הלימוד של הרפואה היהודית. אז העדות הכי קדומה והכי מסודרת זה אסף הרופא, שהם לא סגורים בעולם האקדמיה, התאריך המדויק איפה שהוא חי, אבל יש הערכה שהוא חי בין המאה השלישית למאה השישית. זאת אומרת, בין השעה 300 לשנה 600 לספירה הנוצרית. שצריך להבין, בתקופה הזאת של הספירה הנוצרית, היו יהודים בארץ, זה אחרי חורבן בית שני, עדיין היו כאן יהודים בארץ, זאת אומרת, עד למאה החמישית היה פה רוב גדול של יהודים, בוא נקרא זה גדול, בין מיליון לשתי מיליון יהודים. העניין שהאימפריה הרומית עברה שינוי והפכה להיות נוצרית. ברגע שהפכה להיות נוצרית, היחס ליהודים הוראה. למה ניתנה, כי הנצרות תמיד רואה את היהדות כמתחרה אליה, הרי כל הכוונה שהנצרות היה להחליף את היהדות, אז הם עשו צרות ליהודים כאן, והפריעו מאוד ליהודים, גם בוא נקרא לזה הפולחן הרוחני, וגם בהתפתחות התרבותית שלהם, וזה השפיע מאוד על כל מה שקשור של המשך המסורת היהודית בארץ הקודש. ובכל זאת, אסף הרופא, על אף כל הקשיים האלה, הצליח להקים בית ספר לרפואה יהודית, שלמדו רפואה יהודית בעברית לפי המסורת היהודית. אז כמו שאמרנו, התקופה שאסף חי היה של האימפריה הביזנטית. ביזנטית זה שם שזה לא מעמקו, זה רומית נוצרית. ביזנטית זה שם שהגיע אחרי זה בגלל העיר ביזנטיון, ששם התמקדו, שם היה החלק המזרחי של האימפריה הרומית אחרי שהיא נחלקה. ואז היה פה התנכלות ליהודים, והיה עושים המון קושי, התערבו להם בכל המובנים, התערבו להם בפולחן הרוחני, בפולחן התרבותי, זאת אומרת, לא היה קל ליהודים כאן בארץ. זה ההקשר התרבותי, בוא נקרא תרבותי חברתי. אוקיי, מי זה אסף הרופא? אסף הרופא המפורסם שהיה שם של בית חולים על שמו, היום החליפו זה לשמיר, לא יודע מה הקשר לשמיר לרפואה, אבל החליפו במקום אסף לבית חולים שמיר. אסף הרופא היה, לפי מה שאני חקרתי וראיתי והסתכלתי בכמה מקורות, היה מיוחס למשפחה מכובדת מאוד של כהנים, של כנראה שהגיע מעזרא הסופר, הוא היה בעלייה של יהודים בין בית ראשון לבית שני, והיה מיוחס לרבי אליעזר בן עזריה, שהיה תנא מאוד מוכר בתקופה של רבי עקיבא. זאת אומרת, הוא הגיע מבית מאוד שורשי, בית עם המון ערכים, בית עם מסורת חזקה, ואפשר לראות את זה בכתבים שלו, כל העניין של ערכים, העניין של המסורת, העניין של הזהות היהודית מאוד מאוד מובלט בספר שלו. הספר של אסף הרופא, הספר הרפואות, יש כמה עותקים, זאת אומרת, יש כמה כתבים, יש כתב מינכן, כתב אוקספורד, יש שתיים, שלוש כתבי יד מפורסמים,
שכנראה שזה הגיע ממקור אחד. ההשערה כנראה שאסף במשך השנים, כל השיעורים שהוא העביר בבית ספר שלו, אחד מהתלמידים או כמה תלמידים הבכירים שלו, הם פשוט סיכמו את זה, והם קיבצו את זה לאיזשהו קנון, שזה הפך להיות הספר שכנראה שעל בסיסו למדו שמה, וזה עבר מאחד לשני. זאת אומרת, זה סיכומים של הרצאות, שיעורים שהוא מסר, שיעורים גם מעשים ושיעורים גם עיונים. בספר אפשר להיות תמיד הספר מחולק לקטע העיוני ולקטע המעשי. זה אסף הרופא. עכשיו, בכל זאת, אסף הרופא, האם יש לו הכרה אקדמית? האם יש איזשהו, האם ב... לא שאני כל כך מסתמך על האקדמיה, כן? כי האקדמיה לפעמים הם חוטאים למטרה בגלל שהם מאוד נוקשים בהגדרות שלהם, אבל כן, כן אפשר להסתכל על דברים מסוימים באקדמיה. ופה זה ציטטה מאוד מאוד יפה, מאוד מרשימה, של אחד מהחוקרים הגדולים ברפואה היהודית, פרופסור זינזן מונטנר, עליו השלום, שהוא נפטר לפני 50 שנה. והוא אומר במילים פשוטות כאן, שהגדולה של הרופא, שימו לב, זה לא לאו דווקא הידיעות שלו, אלא זה הרוח שלו, זה הרצון שלו למסור את עצמו למטופל, הרצון שלו באמת הנקי והטהור להצליח בטיפול למען המטופל. הוא אומר שבדבר הזה, לא שאסף הרופא לא היה מומחה אבל במקצוע, אבל זה אפשר להיות את הדמות, הרוח של אסף הרופא וכל הכתב שלו, העניין הזה של המסירה שלו, העניין הזה של כמה צריך להיות זהיר שאנחנו מטפלים, לא למהר לתת הבחנה, לא למהר לתת תרופה. ובסיכום נראה זה אחרי זה, שבועת אסף הרופא, אני זוכר פעם שאני קראתי ספרד, אני פשוט זלגו דמעות מהתואר, מהזכות, מהדרישות ההתנהגותיות, הדרישות הערכיות שנדרש מרופא יהודי שבא להתעסק ברפואה הזאת, ומצד שני, שכמה רופא לא צריך להחזיק מעצמו, ולא להפוך את זה כרגע, להפוך את זה לפרנסה כן, אבל לא לעשות על זה מיליונים, כי זה לא הכוונה שאני בא להתעשר בגלל שאני יודע רפואה. אז אסף קיבל הכרה מאוד מכובדת בעולם האקדמיה. שיטתו של אסף הרופא, אנחנו דיברנו על זה קודם, זה מבוסס על ספר היצירה, שזה ספר בסיס בקבלה יהודית, ושם מדובר על ארבעת היסודות, ארבעת המראות, ארבעת האיכויות. אנחנו רואים את זה, עכשיו, הוא לא מדבר בספר של ספר הרפואות, הוא לא מדבר במפורט על ספר היצירה, אבל מתוך הפסקאות שם רואים שצץ כל הזמן ספר היצירה, וגם ספר הזוהר, בספר הזוהר הקדוש, יש חלקים נכבדים מאוד על גוף האדם, ואסף הוא כל פעם מביא את הדברים האלה, לא בשם המקור, הוא מביא את זה בתוך הכתב. אז הוא כל פעם מקשר את הרפואה למקור שלה. לדוגמה, היה ויכוח בין אסף הרופא לרופאים היוונים במספר עצמות בגוף אדם, ואסף הרופא דבק במספר שמופיע במקורות שלנו, להבדיל מהמספר עצמות שהרופאים היוונים לפי שדתם קבעו שיש בגוף. כנ"ל אותו דבר על כלי דם. זאת אומרת, אנחנו נראה את זה גם אחרי זה, יש התייחסות של אסף על כלי דם, אבל כלי דם ששם יש תמרות. והמקור הזה זה מקור שנמצא בספר הזוהר. מישהו שהוא לא מבין את זה ופותח את ספר אסף הרופא ומתחיל להסתכל, קורא את הכלי דם, הוא יכול להגיד, בור בעם הארץ, זה כל הכלי דם שיש בגוף האדם? לא. אסף הרופא רק מביא את הכלי דם ששייכים למרות. אבל בשביל זה אנחנו צריכים להיות בקיאים במקורות. ואז אפשר לראות את הקשר ההדוק שיש בין השיטה של אסף הרופא למקורות היהודים. אוקיי. אסף הרופא גם בפרוטוקולים שהוא נותן בספר, הוא תמיד נותן לבעיה אחת מספר פתרונות. הוא לא נותן רק זה מחלה, זה הפתרון. הוא נותן כמה אפשרות איך אפשר לטפל בזה. כנראה שמנקודת היציאה, מבחינת ההבנה שלא תמיד נמצא ברופא את הצמחים שהוא צריך, אז תמיד יש לו צמח שיכול להחליף אחד בשני. זה מאוד, מאוד, מאוד מובלט, מאוד מודגש בספר של אסף הרופא. אוקיי, עכשיו רפואה מניעתית או רפואה טיפולית. אז מאחר שיש ציווי בתורה שבן אדם חייב להיות, זה חלק מההלכה דרך אגב, זאת אומרת בספר ההלכות שולחן ערוך, יש פרק נכבד על רפואת, על שמירת הבריאות.
כלומר שכל העניין הזה של הרפואה היהודית מכוון קודם כל לרפואה מניעתית. ואחרי זה יש כמובן את הרפואה הטיפולית, אבל כל העניין עכשיו, בגלל שזה רפואה מניעתית, אז תמיד, תמיד יש לצד כל ספר, כחלק מכל ספר רפואה יהודית שאנחנו נפגוש, ויש מלא, תמיד יש פרק נכבד מאוד על שמירת הבריאות. ואסף הרופא דיבר, הוא הדגיש, הוא התעקש מאוד על העניין הזה של שמירת הבריאות, אפילו על סדר אכילה לפי החודשים, כל חודש, מה כדאי לאכול ומה לא כדאי לאכול, בהתאם למזג האוויר שיש, בהתאם לארבע העונות. בעיקרון, השיטה המניעתית של אסף הרופא מציג, שזה מעשה הרפואה היהודית, יש שתי צירים. אחד, איזון המרות, דבר בפני עצמו. דבר שני, טיפול למחלות באיברים. לפעמים יש מחלה או בעיה באיבר מסוים, זה לא דווקא קשור למרה מסוימת. ואז אנחנו רואים, וגם רואים את זה בכתבים יד, כתבי רפואה, תמיד השבעה הוא אחריו, שיש התייחסות למרות, ויש גם התייחסות למחלות. הרב יעקב יצחק צלון, הוא עשה סיכום מאוד יפה, והוא מקשר שתי הדברים בצורה מאוד יפה, אבל זה יהיה בהרצאות הבאות, שנתקדם בציר הזמן עם הרופאים היהודים. אז כלהבין, אסף הרופא, הוא מציג לנו שיטה שבסיסה היא רפואה מניעתית, ששתי דגשים, אחד איזון המרות, טיפול באיזון המרות, שני מחלות באיברים, וזה מתחיל מתזונה ומתקדם הלאה מהתזונה לאורחות חיים ואחרי זה לטיפול. אוקיי, איך אסף הרופא, וכל זה כתוב בספר שלו, איך הוא מציג את גוף האדם? אז קודם כל גוף האדם זה מערכת מעצם בריאתה היא מאוזנת. זאת אומרת, הגוף לא נוצר חולה. הגוף נוצר בצורה כזאת שהוא נמצא בנקודת האיזון שלו, או בוא נגיד זה לא נקודה, זה במעגל האיזוני שלו, אז הגוף מתפקד כמו שצריך. כל המעגל האיזוני שלו הזה הוא סביב ארבעת היסודות וארבעת המרות. ובאמצע נמצא גוף אדם עם כל האיברים שיש בפנים. ואז יש איזה תמיד, יש שתי וקטורים שמשפיעים על המזג, על הציר הזה. אחד זה וקטור פנימי, שזה האיזון של המרות. השני זה הוקטור החיצוני, שזה עונות השנה. עונות השנה והאקלים איפה שבן אדם נמצא. כי בן אדם שגר כאן בארץ הקודש, ואחד שגר כרגע נניח בארצות הברית, האקלים הוא שונה, העונות הן שונות, אז גם התפקוד של המרות הן שונות, העניינות של המרות הן שונות, אז ממילא גם המחלות הן שונות. אז כל זה צריך לקחת בחשבון, ששתי וקטורים שמשפיעים על המעגל של האיזון של האדם. ויש תמיד קשר גומלין, הן בין האיברים ובין עצמם, הן בין המרות לבין עצמם, והן בין בן אדם לסביבה החיצונית. תמיד חייבים לקחת בחשבון שלא מטפלים רק בכבד, או לא מטפלים רק במערכת העיכול. אם הכבד נחלש, אז יש פה השפעות על איברים אחרים, וצריך לקחת בחשבון שאנחנו מטפלים, לנסות לראות מה נחלש, כדי לטפל גם בזה, כדי שכל המערכת יחזור לעצמה. עד כאן אני ברור? אני מבינים מה שאני אומר? אני לא שומע אף אחד. ברור לגמרי, כן. ברור לגמרי. אוקיי, בסדר גמור. אני אתן לכם בהמשך למה שאמרתי קודם, אוקיי? אז התבנית שאנחנו בוחנים תופעות בגוף אדם, זה ארבעת האיכויות. זה חום, קור, לחות ויובש. עכשיו, יש שתי איכויות שהן דומיננטיות, זה החום והקור, ומכל אחד מהם יש איכות משנית. מהחום נוצר היובש, במקור נוצר הלחות. כלומר, איפה שאנחנו רואים שיש התגברות של קור, אנחנו נראה אחרי שיש התגברות של לחות. לדוגמה, בן אדם כרגע עומד מול המסגן, מקבל גל של קור לאזור הראש, אז כל החללים שיש לנו בגולגולת, דיינו, הסינוסים, מתחילים להפריש נזלת, שזה לחות. או להפך, יש בן אדם יוצא בחוץ ויש שעריו, או שהרבה שעות בשמש,
אז נוצר יובש בגוף. זה על רגל אחד, כדי להסביר, זאת אומרת, יש קורס, אני בזה שמקווה לפתוח השנה, שאנחנו מתמקדים, באמת נכנסים לעומק לכל הנושאים האלה. כרגע זה רגל אחד, תראו איך שאנחנו בוחנים תופעות ברפואה היהודית. אני מבין שזה גם משותף לרפואות אחרות. סתם לדוגמה, הכבד. עכשיו, יש בין כל האיברים בגוף אדם, יש מה שנקרא איברי המלך. מלך זה ראשי תיבות. מוח, לב, כבד. השלושה איברים האלה, מוח, לב, כבד, הם איברים הראשיים מכמה סיבות. א', כל, כי מבחינה פיזיולוגית, המוח זה מרכז עצבים, זה התשדורת לכל הגוף, הלב זה מה שנקרא הגנרטור, הפומפה, שמזרים בהם כל הגוף, והכבד זה הסנן, המסנטז של כל הגוף. זה על רגל אחד, כן, בצורה מאוד גסה להסביר, אבל הסיבה האמיתית שברפואה היהודית, אומרים איברי המלך, וזה חוזר בכל הכתבי רפואה, בכל הכתבי קבלה, ולהבדיל מהיוונים שמוסיפים את מערכת הרבייה כאחד מהמערכות החשובות ברפואית, מערכת הרבייה לא מוזכרת כמשהו שבעל דגש מיוחד. שלושה איברי המלך האלה זה מפני ששלושה הכוחות הרוחנים שמוליכים את הגוף, שהם שולטים בגוף, נמצאים באיברים האלה, דהיינו הנפשות. יש שלושה נפשות, יש את הנפש השכלית שיושבת במוח, וממנה אחרי זה נוצר לאט לאט כוחות יותר תחתונים, שנמצא רוח בכוח, שבסוף זה הופך להיות אנרגיה, מתורגמת לאנרגיה שמסתובבת בגוף, זה אנרגיה אלקטרומגנטית, יקראו לזה ככה, אבל זה, האנרגיה הזאת היא מגיעה מהנפשות, אז יש את הנפש השכלית שיושבת במוח, יש את הנפש החיונית, שזה עיקר החיים של הגוף, יושבת בלב, ויש את הנפש הטבעית, שזה נפש התחתונה שהיא מושלת מבחינה אנרגטית ורוחנית בכל התפקודים הנמוכים של הגוף. כל התפקודים של מטאבוליזם למיניהם, זה הנפש הטבעית שיושבת בכבד. עכשיו דוגמה, הכבד הוא האיבר שממנו נוצרים את ארבעת המערות, בעיקר התעסקותו זה עם הדם. אז בגלל שהדם הוא חם בלח, הכבד הוא חם בלח. כי עיקר התעסקותו, הוא עם הדם, הוא גם יוצר דם וגם מסנן דם, זאת אומרת, כל הזמן הכבד מתעסק עם הדם, בנוסף למעלה מ-500 תפקודים שיש, אבל עיקר ההתעסקות שלו זה עם הדם, אז האיכות שלו האנרגטית חם בלח. עכשיו, מה קורה כשיש בגלל אורח חיים לא נכון, או בגלל איזשהו בעיין, מצב נפשי מסוים, החום בכבד עולה, אז בעיקר בעיה שהחום בכבד עולה, זה משפיע על איברים שמסביבו, אז החום של הכבד עולה, הוא משפיע, כמו שאתם יכולים לקרוא פה, משפיע על החום של הקיבה, ואז החום של הכבד הוא שורף, הוא מחליש את חום של הקיבה, במקום, היית יכול לחשוב שאם הכבד נמצא ליד הקיבה, וקצת מתחת, היה צריך לחמם את הקיבה, אבל גורם לחימום כזה, שבסוף הקיבה הופך להיות קרה. ואז פתאום יש לנו מצב שאינם יש לו קושי של נפיחות בקיבה, או יש לו בעיות של פריסטלטיקה, או בעיות של גזים למיניהם, אז אפשר לרוץ להיות יש בעיה במערכת העיכול, מה הבעיה? אולי בעיה בקיבה, אולי בעיה במעיים, או ייתכן שהבעיה מגיעה מהכבד, שהכבד יש לו עודף חום, ואז מחלה את חום של הקיבה, והקיבה היא אחראית לחמם את החלק התחתון של המערכת העיכול, ואז הכל הופך להיות קר בגלל חום שיש בכבד. זה נתן לכם איזושהי הסתכלות על איך מסתכלים, איך משחקים, לא משחקים, איך עושים הבחנה בין חום בקור לחות ביובש בין האיברים, אחד משפיע על השני. אוקיי, בואו נתקדם הלאה. נדבר קצת על ארבעת המערות, נושא מאוד מורכב, מאוד מעניין, לא קל להבנה, אבל ברגע שמבינים את היסודות שלו, אז אפשר באמת לרוץ עם זה, וזה משהו מרתק מאוד. אז יש לנו ארבעה מראות. עכשיו, שנבין מה זה מרה. אני שמעתי מאנשים גדולים באקדמיה, אמרי, המראות לא קיימות, חיפשנו מראות, לא מצאנו. לא תמצאו מראות. המרה זה כינוי לתמצית אנרגטית, שממנה נוצרים כל המרכיבים של גוף האדם. אז המראות האלה כמו אנרגיה, זאת אומרת, אני יכול למדוד אנרגיה, איך אני מודד אנרגיה?
לפי החום שיש באותו דבר, לפי החום, ולפי החום אז אני יכול לדעת חום לח, חום יבש. אז ארבעת המערות זה תמציות חצי רוחניות וחצי גשמיות. אם אנחנו נצא למשול למשהו, ניקח דוגמה אדים. האדים שיוצאים מכל נוזל זה משהו שיש לו, שהוא חצי, הוא חלק גשמי, כי אם אני שם את היד על העד יהיה לי רטוב, אבל החומריות שלו היא ממש ממש חלשה, ממש לא מורגשת. אז כשאנחנו מסתכלים על המראות, צריך לחשוב על משהו שזה סוג של עדים שנמצאים בנוזלי הגוף, והם נותנים את התכונות של אותם נוזלים. אז תמיד בזה התפיסה הקבלית מתחילים מנקודה אחת, כמו תרשים זרימה שמתפתח לשתיים, לשלוש, לארבע, ולאט לאט זה הופך להיות מין שלד כזה. אז ארבעת המראות זה ארבע המקורות לארבע הקבוצות הגדולות של מרכיבים שיש בגוף האדם, שאחרי זה אפשר לפרוט אותם לדברים קטנים. לדוגמה, מרת אדם, אוקיי, נגיד מרת אדם, ממנה נוצרת אדם. זאת אומרת, זה לא שמרת אדם זה אדם, אבל בתוך אדם יש מרת אדם, כי מה שמקנה את האיכויות של אדם, זה מרת אדם. אבל היא נמצאת בכמויות, אנחנו רואים פה על כמויות זהירות ביותר, כי אם נכנסת משהו אנרגטי, רוחני, לא צריך הרבה כמות. היא משהו כמו על רביעית, כלומר, אם אנחנו ננסה לתרגם את זה למונחים שלכם, המרה עצמה היא נמצאת בכמות של, אם ננסה לתרגם את זה למיליליטר, משהו כמו בין 80 ל-100 מיליליטר של מרה בכל אחד מהמרות בגוף האדם, אבל לא כל המרות נמצאות באותו כמות. אני לא רוצה כרגע לסבך, להרכיב, להיכנס לעומק העניין, אבל שתבינו שהמרות הן ששולטות ואלה שמייצרות את המרכיבים של הגוף. לדוגמה, אני אקח את הלכה, אוקיי? המרה הלבנה או לכה, השם שמופיע בכתבי הרפואית זה באמת לכה, אבל בזוהר כתוב מרה לבנה. נותנים בשבועות שקדמו למערכה הזאת מאות ידיעות רלוונטיות, רובן נעטפו על סלע אותה קונספציה. בבקשה, מי ש... בבקשה להשתיק, מי שלא... בסדר? בבקשה להשתיק, חוץ מאוריאל, שכולם יהיו על השתק, תודה. חמאס חלש ומורתע, יש איתה רק בעיה אחת, חמאס לא ידע מזה. אני, סליחה, אני חייב ל... אוקיי, אז אנחנו מפה על המרות, אז אני שמח שגידי כאן, גידי הוא סוג של מנטור בשבילי, אני מאוד מעריך את האיש, חייב להגיד כמה מילים עליו, מרשים הידע והניסיון שיש לו, ואני נעזר בגידי המון, אני טוב שהוא פה כי הוא יכול להיות סופרוויז'ון כרגע על מה שאני אומר, לא שאני בטוח מה שאני אומר, אבל תמיד טוב שיש מישהו מעליי שמתקן אותי אם יש צורך בתיקון או נותן לי טיפים אחרי זה. אז דיברנו על ארבעת המרות. אז דוגמה, הליכה. הליכה זה לא רק הנזלת שיוצא לי מהאף. הליכה זה האיכות האנרגטית שגורם לאותו רירית בסינוסים שיצא לך. הליכה זה אותה איכות אנרגטית שנמצאת בין שתי הקרומים של הריאות, שיהיה נוזל הפלאורה. לדוגמה, כן? בכנ"ל על המרה האדומה ומרה שחורה. בלי כנס, זאת אומרת, התמציות האלה נמצאות בכל מיני, בכל המקומות בגוף האדם, גם בתוך האדם וגם באיברים, והם זה שמבחינה אנרגטית הם נותנים להמשכיות ולקיום של כל המרכיבים של הגוף, גם מרכיבים נוזלים וגם מרכיבים מוצקים. עכשיו, באסף הרופא אומר משהו מאוד מאוד מעניין, הוא מסביר כאן ההשתלשלות של המרות, וכשנבין, שתי המרות העיקריות בגוף אדם זה הליכה וזה הדם, זה אחד כנגד השני, אחד מייצג את חום והשני מייצג את קור, כשהם שניהם מאוזנות, אז הגוף מאוזן. עכשיו, הוא אומר, על אף שהמרות, כל הגוף מתנהל פי המרות, בסופו של דבר, מה שקובע את האיזון הגוף, זה הרוח. הכוונה הוא, של אסף, הוא מדבר על, על הרוח החיונית, שיוצאת מהלב במסתובב בדרך מחזורה בכל הגוף. הרוח החיונית היא מושלת על המרות.
כלומר, אנחנו יודעים פה שכאילו שכשאנחנו באים לתקן במראות, צריך לשים לב מה קורה עם הכוח החיוני או הרוח החיוני, ה-vital force, הפוארסה ויטל, יש לזה כמה שמות בשפות האחרות, אבל הכוח החיוני זה מה שמושל בכל הגוף. על פי זה נקבע מה יהיה עם כל המראות. אוקיי, אסף הרופא, מה הוא מדבר פה על עניין של המחלות? אז הוא אומר שהעניין של המחלות זה איזון הגוף, פשוטו כמשמעו. אם הגוף מאוזן, אז הגוף יודע להתמודד עם מחלה. הגוף לא מאוזן יכול לצוץ מחלה מבפנים, או לפתוח פתח למחלה מבחוץ. כל הנושא של המיקרוביולוגיה, זה כתוב בתורת הסוד, בשפה של תורת הסוד, וכתוב שם מפורש שהדבר הזה לא יכול לפגוע בן אדם, אלא אם הבן אדם מאשר את זה לעצמו, זאת אומרת, בן אדם מחליש את עצמו. אז כל הנושא של המחלה היא נמצאת בתוך האדם באיזון שלו. בינם לא, המחלה לא מגיעה מבחוץ. עובדה שיש כאלה שנדבקים, יש כאלה שלא נדבקים. שעון המראות, זה משהו מאוד חשוב להבין. זה יש מה שנקרא, היום אנחנו יודעים שיש מה שנקרא השעון הצירקרדי. השעון הצירקרדי זה שעון שזה השעון הביולוגי של, לא ביולוגי של הגיל. הביולוגי של ההתנהלות של כל המערכות הביולוגיות שלנו, שהוא מושפע מאור השמש ומהחושך. ולפי זה אנחנו יודעים מהמלטונין, דוגמה, ובכל מיני הורמונים למיניהם, האדרנלין, לא יודע, מלטונין כן, אדרנלין, לפי השעות של היום יש עלייה או ירידה שלהם. בשעון המראות אסף אומר משהו מאוד חשוב, ואנחנו רואים שזה משתקף, שהוא נותן תרופה, הוא מתעקש על זמנים מסוימים לפי אותה מראה שנמצאת, שהיא שולטת בגוף ובבן אדם. כל מראה יש לה שעות מסוימות ביום שהיא השולטת, זאת אומרת שהיא המושלת, שהיא הדומיננטית בגוף. אז לפי הבנת שעון המראות, אנחנו יכולים לדעת מה כדאי לתת לגוף באותן שעות, במה לא כדאי לתת לגוף באותן שעות. כלומר, מאחר שהמראה הכי חשובה בגוף אדם זה מראת אדם, היא המזינה את הגוף, היא מחיה את הגוף, היא למעשה שהיא המתחזק את הגוף, אז צריך לשים לב מתי מראת אדם היא כרגע הדומיננטית, ולפי זה לתת את התמיכה לגוף שאנחנו רוצים. למה? כי אז מנצלים את כל התהליך ההזנה של מראת אדם, ודרך זה אפשר לתת תרופות לגוף אדם, וזה יותר קל, שזה יטמע בתוך המערכות, בתוך האיברים. אז מראת אדם, אני רק אדבר על מראת אדם, לא אכנס לכל המראות. היא מתחילה משבע שעות הלילה עד 3 שעות ביום. עכשיו צריך להבין משהו מאוד חשוב. זה שעות זמניות. זה לא שעות שיש לנו בשעון כרגע שאנחנו מסתכלים מתי חצות. ביהדות, היום בלילה נקבע לפי השעות שהשמש מאיר. אז דוגמה, בחורף, אנחנו לוקחים מהרגע של הזריחה עד לרגע של השקיעה, ומחלקים את זה ל-12 שעות, נקרא 12 שעות זמניות. אז בחורף, כל שעה זמנית היא בערך 50 דקות, בקיץ שעה זמנית יכולה להיות 70 דקות. אז כשאנחנו אומרים מ-7 שעות שבלילה, אז בקיץ, ה-7 שעות בלילה זה יכול להיות 1 אחרי החצות, ובחורף יכול להיות שעה לפני חצות, כי זה לפי השעות הזמניות. ולפי זה אנחנו יכולים לדעת גם תהליכים בגוף, גם איזה איבר הוא הדומיננטי, כי לכל מראה יש שייכות לאיבר מסוים. אז אנחנו יודעים דוגמה, שברגע שמראת אדם היא דומיננטית בגוף אדם, אז הכבד יהיה דומיננטי, זאת אומרת הכבד יעבוד ביתר סט וביתר כוח. אז אנחנו יודעים טוב מאוד שאנחנו הולכים לישון, אז הכבד באמת עובד, באמת עושה כל מיני פעולות שהוא לא יכול לעשות במשך היום, כי ברגע שהוא נח, אז הוא יכול לעשות תהליכים של טיור, והפרשה של רעלים, וכל מיני דברים. וזה מסתדר מאוד עם העניין של המרה, של מרת אדם, שהיא המרה שמזינה, והיא עובד ביחד עם הכבד. כנ"ל במרות אחרות, דוגמה, המרה אדומה והליכה, הן דומיננטיות במהלך היום. ואז זה שבנם צריך את האנרגיה הזאת, צריך כל המטאבוליזם למיניהם, שהוא צריך לנוע מקום למקום, שהוא צריך לרוץ, צריך לעבוד, אז אלה שתי המראות שהן יותר דומיננטיות לשעות האלה של עירנות ופעילות של האדם. אוקיי, בריאות הגוף במעגל השנה זה משהו מאוד יסודי ברפואה היהודית, עושים הקבלה ושייכות בין היסודות, בין המראות
הוא בין תקופת השנה. ואנחנו יודעים, אפשר לזה גם לא צריך להיות מטפל או רופא יהודי בשביל להבין את זה, שבכל עונה יש מחלות מאוד אופייניות. ואם אנחנו נתרגם את זה לשפה, אז אנחנו נניח, ניקח עכשיו דוגמה, החורף. החורף הוא מתאפיין בקור ולחות. אוקיי? מתאפיין בקור ולחות. קור ולחות, איזה מראה יש לנו? יש לנו את ההלכה, שיקרה ולחה. יש לנו את יסוד המים. אז בחורף, האקלים של החורף משפיע שהמרת הדם תהיה דומיננטית באותם 3 חודשים בגוף הדם, אז לגוף יהיה לו יותר נטייה לקור פנימי ולהפרשה של נוזלים למיניהם. ראה לכך, אנחנו רואים כל מיני מחלות בדרכי הנשימה, סינוסיטיס, דלקת סימפונות, דלקת ריאות, כל מיני שיעולים כאלה או אחרים. אנחנו רואים איך יש השפעה, יש קשר, הקבלה בין המרה עצמה לעונה. כמובן שהדבר הזה משתנה בין אדם לאדם, כי כל טיפוס וטיפוס הוא מגיב שונה לעונות, אבל המחנה המשותף זה שאנחנו רואים ריבוי של אותם איכויות שיש לאותה מראה, שזה אותם תכונות שיש לאותה עונה. אוקיי? אני עובר הלאה. פה כמה דוגמאות, איך אסף הרופא הגדיר את נתן תכונות לצמחים. בספר שלו יש שם, ספר אסף הרפואות, יש למעלה מ-100, 150, אפילו 200 צמחים, שמחולקים לצמחי מאכל, צמחי מרפא, אבל בסופו של דבר, הכוונה שגם את זה, צמחי מאכל זה צמחי מרפא, ותמיד הוא מדבר קודם כל על האיכות שלהם, ועל ההשפעה של אותו איכות, של אותו צמח על גוף אדם, ועל ההשפעה על המראה מסוימת. דרך אגב, משהו שכתוב פה, הצוואר הוא הלוברה. אז אסף הרופא בכמה מקומות אומר שהלוברה זה צמח בסיסי, אני יודע שהוא קורא לזה מלך הצמחים ברפואות, במערכת העיכול ובמפרקים. הוא חוזר על זה כל הזמן, והוא מביא כמה אפשרויות איך אפשר לעבוד עם הלוברה, אפשר להכין מהלוברה שמן, אפשר להכין מהלוברה ג'ל כמובן, אפשר להכין מהלוברה אבקה. אז תמיד שאנחנו, בספר מאוד מפורט, כל צמח שהוא מביא, מה האיכות שלו, מה ההשפעה על איבר מסוים, ומה ההשפעה על מראה מסוימת. אוקיי, נסיים את אסף הרופא עם השבועה. זה חלק מהשבועה. אם אתם רוצים, אני פשוט אעביר את המצגת, מי שרוצה להתעכב ולקרוא את זה. אני הבאתי רק חלק, כי השבועה היא ארוכה. הדבר שהכי בולט פה, ואני אומר, אני אישית, אני חושף את עצמי, אני מאוד התרגשתי פעם שאני זוכר שאני זלגו לי דמעות מהעיניים, מהתואר הנפש שהוא דרש מהתלמידים שלו. הוא מזיל אותם, כמובן, על פי היסודות של התורה, של התורה היהודית, עד קודם התנהגותים מאוד מאוד קפדנים, הן בעניין שלא השתמשו בידע שלהם, או לא רק בידע שלהם, גם ביכולת של הרבה אנשים לדברים לא טובים, ממש הוא מזיל אותם, והוא דורש מהם התנהגות שנצמדת לקוד מאוד מאוד קפדני, הן מבחינת ניצול של נשים, הן מבחינת שבן אדם מגיע בתוך שהוא נמצא בחולי, מספר סודות, ואז הוא מזהיר מאוד שלא להעביר את הדברים הלאה, של לקחת רק כסף שבאמת צריך לקחת, ולא לקחת כסף מעניים. הוא אומר את עניים צריך לרפא ללא כסף, צריך גם לתת ייעוץ ללא כסף משאין לו כסף. הוא אומר לא למהר לעשות הבחנות, להסתכל פעם, פעמיים ושלוש לפני שאנחנו נותנים הבחנה. הוא מאוד מאוד מדגיש את העניין הזה של הערכים, שקודם כל הרופא צריך להיות דמות רוחנית, מורה דרך, שבאים לרופא, באים לקבל גם תמיכה רוחנית, תמיכה נפשית, ואחרי זה טיפול גופני, והרופא אסור לו לסרוך, הרופא לא צריך לנטות, זאת אומרת, ידוע שעל פי התורה אסור לתת יד לפעלות, אלא רק במקרים מאוד מאוד מסוימים. אז לא להתפתות בשביל כסף הפעלות.
או לא להתפתות בשביל כסף, לתת למישהו תרופה כדי שיפגע במישהו אחר. מאוד מאוד מפורט, מאוד מאוד מבקש, והתלמידים היו חייבים להישבע לקודים האלה. רק תראו, שאנחנו עומדים פה על רופאים יהודים, למה נדרש מהם מעבר לידיעות, אלא איזה התנהגות מוסרית. אוקיי, סיום של הקטע הזה. מה המורשת של אסף השאיר לנו? מה אנחנו יש לנו מאסף? יש לנו קודם כל ספר הרפואות, שהספר הרפואות עצמו זה המון דברים, אבל לגדול זה הקנון הרפואה היהודית הראשון, שמסכם את כל המסורת היהודית, שהיה מאז לפחות כניסה לעם ישראל, לארץ, עד לתקופה שלו, זה כמה, זה 2000 שנה, הוא קיבץ לפחות ממה שיש לנו, יכול להיות שהיה יותר גדול הספר, אבל מה שיש לנו כיום, הוא סיכם פחות או יותר כל הידע שהיה ידוע עד אז, שעבר ממסורת מקום למקום, יש שם גם ידע של עמים אחרים כמובן, אבל את כל הגרעין הוא אסף, והוא קיבץ את זה בספר, ספר מקיף מאוד, יש שם הכל, יש שם, כמו שאמרתי, לא רוצה לחזור על זה, אבל מפיזיולוגיה, עד צמחי מרפא, עד יש קטע מאוד מכובד על מרקחות, איך מכינים מרקחות, למה מרקחות, יש קטע מאוד מפורט על צמחים, אפילו רואים שהוא מנסה לתמצת, ויש את הקטע שמפורט, יש את הקטע שהוא כללי, הוא אומר אוקיי, אלה הצמחים שמתאימים לכל בעיה במערכת העיכול, אלה צמחים שמתאימים לכל בעיה למערכת הנשימה, הוא מחולק הספר בדברים מאוד מפורטים ולדברים כלליים. זאת אומרת, יש כאן, אנחנו שיש פה גישה, לפעמים לקצר את הדרך, להקל על הבן אדם, אם רוצה לטפל שלא יסתבך, יכול להיות שיש סמכים שהם עברו מדור לדור, שהם ידועים, שמטפלים במחלות מסוימות, ולא דווקא מפרט מה, איך זה עובד. הספר הרפואות הפך להיות אחרי זה הבסיס לכל הרופאים היהודים שהגיעו אחריו, בכל מיני מקומות באגם הים התיכון, והדבר החשוב שהוא השריש גם את ערכי היסוד של הקוד התנהגותי של רופא יהודי, ואנחנו רואים את זה גם אצל הרמב״ם כמובן, ברופאים יהודים אחרים, אנחנו נדבר על עוד שניים תכף, שזה היה מאוד מאוד מודגש העניין של לצד הידע המקצועי, הקומת הרוחנית שלי, איך אני, מה אני מקרין למטופל, מה אני מקרין לאנשים, איך אני רואה את עצמי בתור רופא, איזה יושרה יש לי עם עצמי. אם אנחנו נלך 3 שנים אחורה ונראה מה קרה פה עם הרופאים, עם העניין של משקעים הקורונה, זה בדיוק הפוך ממה שראינו, ממה שהיה כאן, זה מה שהיה אז. אוקיי, הרופא הבא בתור, אנחנו רצים 300 שנה קדימה, רבי יצחק בן שלמה הישראלי. היה רופא יהודי מצרי, בתקופת הגאונים, זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה היהודית, אז יש לנו את בית ראשון, בית שני, אחרי זה יש לנו תקופת התנאים, תקופת המוראים, סבוראים והגאונים. הגאונים, זה בערך בין שנה 600 עד 1000 אחרי הספירה, היו בעיקר הגאונים ישבו בעיראק, אבל היו גם גאונים שהיו מפוזרים במדינות ערביות אחרות, היה קשר ביניהם. רבי יצחק בן שלמה ישראלי לא היה מהגאונים, היה רופא, אבל היה בקשר עם כל העולם חכמי ישראל, ולא היה רק רופא. זה עוד דבר שמאוד מאוד מאפיין את הרופאים היהודים, לצד הידע וההתעסקות עם הרפואה, היה להם עוד כמה פנים. אז הוא היה פילוסוף, היה פרשן המקרא, הוא כתב כמה חיבורים למיניהם. מה שהדבר שהכי בולט אצל רבי יצחק בן הישראלי, שהוא היה מוכר מאוד מאוד בין הגויים. זאת אומרת, כל הספרים שלו כתב אותם בערבית, אבל כשקוראים את הספרים שלו, רואים ממש רפואה יהודית, לפחות בקטעים העיונים שלו. ערבים, העולם הערבי מאוד מאוד הריץ אותו, מאוד הכיר בו. הספרים שלו הם היוו אבן יסוד ללימוד אחרי זה ברפואה הערבית יוננית, וגם ברפואה היוונית באירופה. הוא כתב איזה 8 חיבורים, והספרים שלו היו מאוד מאוד מפורטים, עם ציורים, זאת אומרת, לא רק כתב, הם היו, היה ציורים שהוא המחיש את מה שהוא כותב. הוא נולד במצרים, הוא האריך ימים, חי בסיבות בין 90 ל-100 שנה. במצרים כנראה שהיה לו קושי שם להתפתח ולהעביר את תורתו,
קיבל הזמנה מהשליט בתוניס, ובעוד שהיה צעיר, בגיל 30-40, עבר ממצרים לתוניס, הפך להיות רופא של השליט, תסלחו לי, אני קורא לזה בזיר, הקליף, לא יודע בדיוק השם של השליט, והרופא של החצר, המון רופאים יהודים. היו רופאים של השליטים הערבים. גם רופאים יהודים שהגיעו מאירופה, הגיעו לאזור המוסלמים, והיו גם רופאים של השליטים המוסלמים. הוא הקים בית ספר לרפואה, ולימד שם יהודים ולא יהודים, והיה מוחזק, אפילו קראו לו שר הרפואה, עד כדי כך היה מקובל, בדעותיו היו בעלי תוקף בלתי מעורר. הספרים שלו תורגמו ליוונית, תורגמו לעברית, ספר יסודות תורגם לעברית, ותורגמו גם לספרדית, וכנראה גם לאיטלקית, והפכו להיות גם חלק מהחומר הלימודי של בית ספר לגבוהים לרפואה שהיו באירופה. הספר היחידי שתורגם לעברית, כשאני יודע, זה ספר היסודות, לי יש העתק של הספר הזה, כאן בבית, אני משתמש בו, ספר מאוד קשה להבנה, א' כל, זה בעברית, בעברית של לפני, משתרגם אותו, זה רבי יהודה בן טבעון, במאה ה-13, אז זה עברית של המאה הביניים, החיבורים, התחבירים מאוד קשים להבנה, וגם המונחים מאוד קשים להבנה, וגם ספר שנכתב על רוח החקירה, רוח החקירה זה הפילוסופיה היהודית, אז לקח לי המון המון זמן להבין אותו, מזל שאני יודע ספרדית, יש לי גישה לשפות לטיניות, אז יכולתי לקרוא גם חלק מהתרגומים שיש בלטינית למטה, אז זה עזר לי להבין את הספר. הוא מסביר שמה, הספר הזה בעיקרון הוא נכתב, כדי שהוא רוצה להראות את ההבדל בין התפיסה היהודית של ארבעת המערות לתפיסה היוונית, אז תוך כדי הוא מסביר על, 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 על המערות, ארבעת היסודות, ושמה הסבר עמוק מאוד על היסודות, מה קדם למה, האם האיכויות שמאפיין את היסודות קיים את היסוד, או היסוד קדם לאיכויות. אנחנו יודעים שאש, איך אנחנו מגדירים אש? חמה ביבשה. אז יש שם דיון, האם היה קודם, החום והיובש או האש? זה מאוד מעניין בפני עצמו להבין את זה. בסופו של דבר הוא הגיע למסקנה, שזה לפי גם ספר הזוהר, שקודם כל היסודות אחרי זה האיכויות. והוא מסביר שם דברים מאוד מעניינים על חום גוף אדם, בעצם מהספר הזה גם זה בסיס מאוד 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 חשוב להבנה רפואה יהודית, כתב ספר המזונות, ספר המזונות למעשה זה אנציקלופדיה שלמה, שלמעלה מ-100 ציורים בעיונים מפורטים, של החל מדגים, צמחים, בעלי חיים, מה האיכויות שלהם, איך זה משפיע על הגוף, זה נמצא בערבית, מתורגם לערבית, ניסיתי להשיג דרך מכרים שלי בערבית, לא הצלחתי, אם מישהו יש לו גישה לאחד מהספרים האלו שומע, אני אשמח מאוד שיצור איתי קשר, אני מוכן לשלם כל סכום בשביל לקחת הספר לתרגם אותו, ספר בסיס מאוד, אנציקלופדיה מאוד מאוד חשובה, בעניין המזונות. בנוסף לזה הוא כתב את ספר היסודות, כמו שאמרתי כרגע, שדווקא העולם, לא רק עולם הרפואה, גם עולם חכמי ישראל, גילו בו עניין, היו שתי תרגומים באותה מאה, של המאה ה-12, סליחה, לא 13, כדי להבין את העניין של היסודות במקור, כאילו מתוך המסורת, כי הוא קדם במסורת את המאה ה-12 באיזה 300-400 שנה. זהו, אנחנו דיברנו על ספר היסודות, הסברתי, לפני שנגיע לרופא האחרון, אז הוא כתב ספר השתן, ספר הקדחת, ספר הרפואות הנפרדות, ספר העיניים, והספרים האלה, השישה ספרים האלה, זה ספר רפואה נטו, שיש שם הבחנה של מחלות, הבנת התסמינים, אופן הטיפול, ואופן הכנת התרופות. יש פה ספר הרפואות הנפרדות, זה משהו שחשוב להבין, כי זה, אנחנו רואים את זה גם, בהמון כתבי רפואית אחרי זה, שיש חלק אחד מהספר, זה תרופות מורכבות, מרקחות למיניהם או פורמולות לפי השפה שלנו, וחלק זה רפואות נפרדות, צמח נפרד, שמן נפרד, זאת אומרת שיש תמיד את השתי קווים של טיפול, יש את הקו הטיפול הבסיסי, הלא מסובך, הקל, הפשוט, שלוקחים צמח
ומטפלים מחלה, ויש היותר מקצועי שיש כבר שילוב של מספר צמחים או של מספר מרכיבים כדי להביא לתכשיר רפואי יותר שלם. הנושא של הרפואות הנפרדות, המקור זה מה שנקרא רפואה לעניים, שאסף מדבר על זה, ובסופו של דבר זה מה שאנחנו מכירים היום, משהו כמו מין רפואה עממית. זאת אומרת, אסף הדגיש את הצורך של לתת פתרונות ומפתחות של רפואה לאנשים שאין להם ביכולת שלהם לרכוש מרקחות או תכשירים רפואיים שהם יקרים, שיכולים על ידי שימוש בצמחים שנמצאים בגינה שלהם לרפא את עצמם. זה הבסיס לרפואות הנפרדות. וזה משהו שאנחנו רואים שעבר מכל רופא, שתמיד יש בסוף הספר פרק אחד מוקדש לרפואות הנפרדות או רפואות פשוטות, שמוקדש למיעוטי יכולת. אוקיי, הרופא האחרון והחביב, שיש לו הקשר לדעתי גדול למה שקורה לנו, לצערנו, מה שקורה לנו היום, מה שקרה במדינת ישראל לפני שבוע וחצי, רבי שבתאי דונולו בן אברהם. הוא היה בן דורו של רבי יצחק הישראלי, אלא שרבי יצחק הישראלי חי בצפון אפריקה, במצרים, אחרי זה בתוניס, ורבי שבתאי דונולו היה איטלקי. עוד פעם, כמו שרבי יצחק, רבי שבתאי דונולו היה גאון, ממש גאון, גאון מכל המובנים, היה אסטרונום, היה אסטרולוג, היה רוקח, היה מורה לרפואה, היה מקובל מאוד גדול, היה בקי בחוכמת הנדסה, במתמטיקה. אחד מהדברים שראיתי במשך המחקר, שהוא מאוד מאוד חיפש ורדף אחרי ידע. זאת אומרת, לא רק ידע, שבידע, בידע תלמודית, ידע קבלית, ידע רפואית, אלא הוא חיפש, הוא היה מה שנקרא סוג של גאון שהכליל בתוכו כל מיני תחומים. ולמעשה רב שבתאי דונולו הוא זה שגילה, לא גילה בחזרה, חשף בפנינו את האסטרולוגיה היהודית שהלכה לאיבוד. זאת אומרת, יש אסטרולוגיה יהודית, ואסטרונומיה יהודית מאוד מפותחת. אסטרונומיה יהודית נשמרה, אבל האסטרולוגיה היהודית, ההשפעה של גרמי שמיים על הארץ ועל גוף אדם, זה בגלל התלות שאנחנו עברנו, זה הלך לאיבוד, והוא מעיד על עצמו, כותב בהתחלה ספר חכמוני, כותב מין אוטוביוגרפיה מקוצרת, הוא אומר שהוא כיתת את רגליו והגיע עד למדינות ערביות, הוא מציין שם עיראק, כדי לתור אחרי פיסות מידה של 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 תרבות יהודית שהתפזרה בין הגויים, והוא קיבץ אותה בחזרה, זיכך אותה, סידר אותה, וקיבץ אותה בקובץ שנקרא הספר חכמוני, ששם מדבר גם על רפואה וגם על האסטרולוגיה היהודית. זה רק שנבין על הדמות הזאת. עכשיו, שוב פעם, רבי שבתאי דונולו היה חי באיטליה. עכשיו, אנחנו צריכים להבין שוב פעם, היכולת של אותם יהודים לפרסם כתבי רפואה, ללמד רפואה יהודית, היה מאוד תלוי בסביבה שהם נמצאים. איטליה זה ארץ מאוד מעניינת, כי לא היה שם שלטון בודד, היה שם שלוש סוגים של שליטים. בדרום, בסיציליה, היה שם השליטה של המוסלמים, בחלק המרכזי והמזרחי היה שם השליטה של הביזנטים, בחלק המערבי והצפוני היה שליטה של הלומברדים. הלומברדים זה צצים של שבטים שהגיעו ממרכז אירופה ופלשו וכבשו את איטליה. עכשיו, תלוי איפה היהודי היה נמצא, שם הוא יכל להתפתח בצורה טובה או פחות יותר. אם היו היהודים נמצאים תחת השליטה של הביזנטים, ששם היד של השליטה של הנצרות הייתה חזקה מאוד, הם סלחו ליחס מושפל, יחס קשה, לא נתנו להתבטא, לא יכלו לכתוב דברים אלא תחת פיקוח מאוד נוקשה של הנצרות. אם היו אצל בשליטה המוסלמית, אז זה תלוי המוסלמי. יש שליטים שהיו אמפתיים ליהודים, יש שליטים שהיו מאוד מאוד נוקשים ואפילו אכזרים. הרי כל הסיפור הזה שהיהודים חיו אצל המוסלמים בשקט ובשלווה, זה לא נכון. זה השתנה מתלוי איזה זרם של מוסלמים שלט באותו רגע ומי השליט עצמו.
ואצל הלומברדים, מאחר שהנצרות לא הייתה חזקה, היהודים זכו יחסית ליחס טוב, והתאפשר להם להתפתח גם רוחנית וגם רפואית, כלומר ללמד רפואה ולכתוב כתבי רפואה יהודית. זה שנבין כאילו איפה צמח רבי שבתאי בונולו. עכשיו, עיסוק הרפואה אצל היהודים היה משהו שבכל מקום של יהודים הייתה רפואה. זאת אומרת, הם תמיד דאגו להתעסק ברפואה, משתי סיבות. אחד, כדי להתפרנס, שניים, אחר שלרפואה יש קשר הדוק לתורת הסוד, אז כחלק, כשנחשפו לתורת הסוד, נחשפו גם לרפואה, ואז כנראה שזה היה יחסית קל להתפרנס מרפואה ולהמשיך להיות בתוך עולם היהדות. הרופאים היהודים היו מאוד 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 דומיננטיים ביסודות של כל הרפואות המסורתיות, גם של המוסלמית, תלוי באיזה מקום כמובן, כן? אני אומר פה על צפון אפריקה. וגם ברפואה היוונית, באיטליה ובספרד. תכף אני אדגיש את זה ואני אפרט טיפה יותר. אז קודם כל בואו נדבר על רבי שבתאי בונולו. מה אמרתי, יש לו קשר למה שקורה היום? נולדתי באיטליה, משפחה גם מאוד מאוד מיוחסת, שזה 400 שנה, 500 שנה שהיו שם כבר באיטליה, וכנראה שבמקור הוא היה גר בגבול שבין השליטה הערבית לשליטה הלומברדית, בשיעה קטן, בגיל 12, הוא נחטף בידי המוסלמים, והיה בשבי תקופה מסוימת, עד שקרובי משפחה שלו הצליחו לפדות לו בכסף, ואז הוא חזר לקרב משפחתו ועבר למקום יותר צפונה, למקום שנקרא סלרנו. אז זה הקשר של רבי שבתאי בונולו לתקופה שלנו, הוא גם סבל מהמוסלמים. מגיל מאוד קטן הוא גדל ללא הורים, זאת אומרת גדל אצל דודים שלו במשפחה קרובה, והיה מאוד מאוד להוט אחרי לימוד. הוא נסע לכל מיני מקומות, השקיע המון כסף בלהשיג כל מיני כתבי, לא רק כתבי רפואה, כתבי ידע כללים, כל מה שאפשר. הוא ידע הרבה שפות, ידע גם ערבית, ידע גם איטלקית כמובן, גם יוונית, גם עברית, כי הוא כתב עברית, וזה עזר לו מאוד כדי לתרגם ספרים, כדי לקבץ עמוד ידיעות מאוד מאוד גדול מתוך הרצון שלו ללמוד, וזה עזר לו גם אחרי זה לסדר את כל השיטה היהודית עם כל מיני זוויות, מכל מיני מקומות, מכל מיני מקצועות. הוא הרופא הראשון שכתב כתב יד רפואי בלשון עברית באירופה בתקופת הביניים. היו עוד רופאים יהודים לפניו ואחריו שגם כתבו, לצערנו רב, בגלל שהדברים לא זכו לדפוס, אז זה הלכו לאיבוד. הדברים של רבי שבתאי בונולו כנראה זכו לדפוס, הדפוס הגיע כמה מאות שנים אחרי זה, אבל הם נשתמרו. אז הדברים שאילו זכו לדפוס, הם נשתמרו, מה שלא זכה לדפוס לא השתמר. אז היו עוד רופאים יהודים ועוד כתבי רפואה שלא הגיעו אלינו בכתב. אנחנו רק יודעים בעל פה שהיו. אוקיי. הוא מעיד על עצמו, הוא היה למעלה מ-40 שנה רופא, ובנוסף לידע שלו ברפואה, הוא היה רוקח מובהק. זאת אומרת, בספר היקר, יש לו ספר הרפואות, ספר הרפואות זה ספר היקר, וספר המרקחות. ספר המרקחות יש ממש הוראות מפורטות מאוד איך להכין מרקחות, איזה יחס לתת מכל דבר, איך להכין שמנים. הוא מביא את השיטה המקורית היהודית של הכנת שמנים של בית המקדש, איך מכינים שמנים בית המקדש, והשיטה הזאת אחרי זה תורגמה לשמנים רפואיים כמובן. ואז הוא מסביר בדיוק איך מכינים שמן, לא כמו שאנחנו עושים היום. אנחנו עושים היום או עושים תשריט או עושים שמן בחליטה, חולטים אותו בחום. ברפואה היהודית את השמן, את הצמחים, משרים אותם במים, עם המים ביחד מכניסים בשמן, ועם זה מחממים עד שכל המים נספגים
בתוך השמן, ואז יש לנו כל התכונות של הצמחים שהיו במים בהתחלה, ומהמים עברו לשמן. זה השיטה המקורית של הכנת שמנים ברפואה היהודית. הוא מסביר מפורט איך להכין את זה, איך להכין בלסמים למיניהם. שם רשימה של 15 בלסמים עם איזה צמחים. ובספר הרפואות שלו, יש שם פרוטוקולים מסודרים על טיפול במחלות, לפחות מה שהשתמר. יש שם הבחנה של מחלה, שם של היווני, שם עברי, והדרכים שונים בטיפול שלה, באותה מחלה. מה שמיוחד אצל רבי שטפטר דונולו, זה שהוא חיבר באופן גלוי את הרפואה היהודית למקורות של הנסתר. כלומר, יש לו ספר שנקרא ספר חכמוני, שהגיע לפני 100-150 שנה, אפשר לקנות בכל מקום, ספר קטנצ'יק, 70 דפים, שהוא עושה הקבלה בין יסודות ספר היצירה, ממש כותב ספר היצירה, לאיברים של הגוף, למרות, ליסודות, ומביא שם גם אסטרולוגיה יהודית, ואנחנו רואים שהוא דאג מאוד לקשר את הרפואה היהודית למקורות שלה. במקביל הוא כתב ספר רפואה, שכנראה היה אחד מהספרי רפואה שלמדו בבית ספר לרפואה בעיר סלרנו, וכתב ספר מרקחות, שהוא מסביר איך מכינים מרקחות, כל הסוגים של מרקחות שיש. להערכתי, סלינו דיאסקולי, שזה רופא וגם רוקח יהודי, אבל מהמאה ה-15, התבסס, יש לו ספר המרקחות, התבסס על הספר של סלדינו, של רבי שבתאי דונולו. עכשיו, רבי שבתאי דונולו, הוא גר בסלרנו. בסלרנו, באיטליה, סלרנו זה עיר במזרח איטליה, לא טועה, ששוכנת בים אדריאטי, היה שם גם נמל. במקום שיש נמל, יש הרבה תקשורת עם כל מיני תרבויות שמגיעים לסחורה. הוקם שם הבית ספר הראשון, בית ספר הגבוה הראשון לרפואה באירופה, הראשון זה סלרנו. ולפי מה שאני הצלחתי לקרוא ולחקור, אז הצוות הבסיסי הראשוני היה שם ארבעה רופאים יהודים, רופא אחד נוצרי ורופא אחד מוסלמי. כל רופא לימד שם לפי המקורות שלו ובשפה שלו. הרופאים היהודים היו הדומיננטים. הם לימדו בעברית ליהודים ולגויים שידעו עברית, מתוך כתבי רפואה יהודית. וכנראה שגם רבי שבתאי דונולו, לפי הצורה של הכתבים שהוא השאיר, זה מאוד מתאים לסגנון של הפרוטוקולים שכתבו בית ספר רפואה בסלרנו. כנראה שהוא גם היה שם מרצה, במורה בסלרנו ברפואה. הוא גם לימד לא יהודים, דרך אגב, חשוב להבין את הנקודה הזאת. זאת אומרת, הרופאים היהודים שהיו כבר בגולה, בגלות, הם גם חשפו את הידע גם למקומים. אוקיי? זה אני כתבתי, זה כבר אמרנו על ספר ספר חכמוני, זה השלושה הספרים שנשתמרו ממנו, כולם נמצאים לפחות בצורה חלקית. ספר המרקחות זה ספר היקר, ספר המרקחות זה ספר של איך להכין תרופות, מאוד מפורט, מסודר עם שמות של צמחים, לא רק זה, מתי כדאי לקטוף את הצמח הזה. וספר היקר זה ספר של עם פרוטוקולים רפואיים, שם יש גם מחלות נפש דרך אגב, וגם מחלות פיזיולוגיות, הוא מסביר שם איך לטפל בהם. אחד מהדברים שהם מאוד בולט בשיטה של שמציג רבי שבתאי דונולו, וגם אסף הרופא, זה הדרך טיפול למחלות חיצוני. זאת אומרת, לצד הלקיחה הפנימית של דברים, אם זה החל מחליטות, החל ממרקחות, יין רפואי, חומץ רפואי, בחולה, יש גם תורה מאוד נכבדת של טיפול במחלות, באיברים ובמרות חיצוני. יש דגש גדול מאוד על החל משמנים, סתם דוגמה, לטפל בחום ולחות בכבד, שזה מתורגל ברעילות, בכבד מוגדל, בכבד שומני,
על ידי רטיות חיצוניות, עם תערובת, של צמחים ושמנים שהופכים למשחה ומניחים בחוץ. טיפול במרות, יש כרגע התגרות של מרה, אפשר לטפל את זה באופן חיצוני על מריחה של כל הגוף עם שמנים מסוימים. טיפול לבעיות לב על ידי טיפול חיצוני. כמובן של טיפול בשברים וכולי וכולי, זה אנחנו מבינים שאפשר כשמטפלים חיצוני בדברים האלה. יש שם פירוטים מאוד גדולים של הכנת של תחבושות, לא רק תחבושת מבד, אלא תחבושות, התחבושת המקורית הייתה, היא הייתה עשויה מעלים של צמחים, והיה שם פירוט, גם אצל רב טרדונורו וגם אצל אסף הרופא, איזה עלה מתאים להכין רטייה מסוימת, עם איזה סוג של צמחים ביחד, ולטפל במחלה כזו או אחרת. זאת אומרת, לצד הטיפול הקלאסי של הרפואה המסורתית, יש המון המון דגש על טיפול החיצוני לא חודרני. ואסף הרופא מדגיש את זה שם בספר הרפואות, שקודם כל אנחנו צריכים להתחיל מהקל אל הכבד, מתחילים הן מתרופה פשוטה, וממשיכים הלאה לתרופות יותר מורכבות בהתאם לתגובה של הגוף. כנ"ל בטיפול, אם הטיפול הוא חיצוני או חודרני, בהתאם למצב של הגוף, לא לרוץ ישר לדברים חזקים, ולא לא לחדור לגוף, אלא לעשות שיקול דעת מאוד גדול, ולהסתדל כמה שפחות להתערב, אלא לעזור לגוף לחזור לאיזון שלו, וזה משהו שמאוד משותף בין רבי שייפטייט לאסף הרופא. לצערי אצל רבי יצחק אין לי ספרי רפואה מונחות מול העיניי שאני יכול להבין איך מה הוא אמר ואיך הוא המליץ, אבל אני מניח שזה לא צריך להיות שונה משתי הרופאים האלה. גם הספרים של רבי שרדונולו הם הועברו ביד ליד, וגם למדו מהם, וגם הפכו להיות אבן בסיס לרופאים שבאו אחריו. אוקיי, מה מורשת רבי שרדונולו? מה אנחנו קיבלנו מרבי שרדונולו? א' כל, הוא הרופא אפון הראשון שהוא כותב חיבור שהוא מקשר ישירות בין השורשים של הרפואה היהודית לתורת הסוד. דבר שני, זה ספר הרוקחות המפורט ביותר, אפילו יותר משל אסף, איך להכין מרקחות מכל הסוגים. ממש. הוא מסביר אפילו שאנחנו מכינים כרגע מרקחת על בסיס דבש, איך לחמם אותו, מתי להוציא אותו מהאש, מתי להוסיף אותו לאש, איך משמרים מרקחות, איך משמרים צמחים, מאוד מאוד מפורט, פרוטוקולים מסודרים, פה רואים פרוטוקולים מסודרים, שם של מחלה, תסמינים, הבחנה בדרכי טיפול, במסודר, בתבניות, במרשמים מפורטים. זהו, אני סיימתי את החלק הזה להכיר לכם את הרפואה היהודית. יש פה סיכום כללי של נקודות שאנחנו נגענו כאן. דיברנו על השלושה רופאים המשמעותיים, המוכרים ביותר, שהשאירו לנו כתבי רפואה, שהשאירו לנו דרך, שהשאירו משהו מאוד מגובש שאפשר להישען עליו, מונחים שתרגמו ללשון הקודש, שאפשר כאילו שמשהו נניח בלועזית, אז במקום טמפרמנט, אז זה מזג, אוקיי? לדוגמה, כן? במקום ה-vital force, אז זה הכוח החיוני, וכו' וכו', אוקיי? אז זה החשיבות בכתבי רפואה יהודית, של להבין את המונחים האלה בשפה שלנו, באיך שאנחנו מכירים אותם מתוך המסורת שלנו. הרופאים האלה השפיעו על כל עולם הרפואה בכלל, באיפה שהם היו השפיעו על הסביבה שלהם ועל הסביבה הרחוקה שלהם. הספר אסף, אני חשפתי אתכם קצת לספר הרפואה של אסף הרופא, הוא קנון הרפואה היהודי הראשון, ששם מפורט בנייה לפתף, כל הידע שהייתה מוכרת שם. ייתכן שלא כל הספר נמצא מולנו, ייתכן שחלקים הלכו לאיבוד, כן, וייתכן שיש הוספה או תיקונים של תלמידים שאחרי זה, אבל זה בסיס מאוד ברור, מאוד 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 ספציפי, מאוד מכוון, מאוד שורשי של מה זה רפואית מסורתית. והדבר, בדיוק סגרתי את ההרצאה, שתי הנושאים האחרונים שדיברתי, זה אחד, טיפול מאוד נפוץ בשמנים, וטיפול חיצוני. עכשיו, הטיפול בשמנים,
היה גם טיפול פנימי, לא רק טיפול חיצוני, השתמשו, אני משתמש, דרך אגב, לא השתמשו, אני בעצמי משתמש בקליניקה שלי המון בטיפול פנימי בשמנים, זאת אומרת, מכין תרכובת של שמנים, ומטפל עם זה בכל מיני מחלות או תופעות שיש לאדם. לצד כמובן הטיפול הקלאסי של צמחים, חניתות, טינקטורות וכו' וכו'. והטיפול החיצוני מאוד מאוד, הוא מאוד מודגש, וסתם אתן לכם דוגמה מהקליניקה שלי עכשיו. הטיפול החיצוני היום, איך שהוא נפל בין הכיסאות, וזה הפך להיות חלק מהרפואה העממית. זה מה שנקרא תרופות סבתא. אבל כשלוקחים את התרופת סבתא הזאת, אפשר לקחת דוגמה בספר מאוד יפה, של הספר מדריך הצמחים, של מדריך הצמחים של ניסים קריספל, ואפשר לקחת משם כל מיני תרופות עממיות, ולהתחיל לחקור את המקור שלהם. ואז אנחנו עושים חקר לאט לאט, בודקים מה הצמח הזה, מה, מתחילים כאילו להצמיד לו תכונות, ואנחנו רואים איפה זה מגיע. אז דוגמה, יש כשבן אדם, משהו שלקחתי מאסף הרופא, אני נחשפתי לזה, אבל שצריכתי להבין איך מכינים את זה, נעזרתי בסבתות עיראקיות, בוכריות, סליחה. טיפול דוגמה בדלקת ריאות, או דלקת סימפונות. אז משהו שאסף מדבר על זה, הוא מדבר, הוא שמה, הוא מסביר על גרעיני חרדל צהוב. אבל יש גם חרדל שחור, ויש גם חרדל אדום, שזה השחלים, שקוראים לזה חרדל בגלל התכונות שלהם. אחד מהאופנים שאסף מסביר איך להוציא לחוט ולייבש לך, זה פשוט לקחת את הזרעים האלה, לחמם אותם בשמן, אפשר בשמן בלי שמן, ולהניח אותם בתוך צמר גפן על החזה במשך הלילה. עכשיו זה נשמע כמו תרופות סבתא, אבל אם אנחנו מנתחים את זה, אז אנחנו רואים, בוא נראה מה יש פה. כל החרדנים למיניהם הם חמים ביבשים בדרגה רביעית. לא ניכנס כרגע, אבל דרגה רביעית זה הדרגה הכי גבוהה. זאת אומרת, האיכות שלהם משפיע על ההתנהלות המרות בתוך הגוף, ויש להם כוח חזק מאוד לשוף החוצה לחוט. עכשיו, למה אנחנו צריכים את הצמר גפן? כשהלחות תספק ממשהו, אז אנחנו משתמשים בצמר גפן, ואז הלחות שיוצא דרך האור, הגרעינים, החמים והיבשים, הם פשוט גורמים לזרימת דם חזקה מבפנים לחוץ, ואז הם גורמים להרחבה של כלי דם, והרחבה של נקבויות הדם, ואז החום הזה מכיל להתפלט החוצה, ואז הוא נספג בצמר גפן, שבתוכו יש את הגרעינים, את הזרעים, וזה מסייע מאוד בשביל להפחית לחות ולך בדרכי הנשימה. אותו דבר אסף מדבר על זה בכבד, בטיפול בכבד, וגם בטיפול למערכת העיכול. ואני המלצתי את זה למטופלים, וזה עבד מאוד יפה. אז זה אחד, איך לוקחים את הרפואה המסורתית שאיכשהו נתקע שמה, ולאט לאט אנחנו הופכים אותה למשהו מעשי, ואנחנו חוקרים מה יש מאחורי זה. אוקיי, תרופת סבתא, מאיפה זה מגיע, מה יש, מה המנגנון שזה פועל, ואז הופכים את זה למשהו שמאוד מעשי, ואפשר להסביר אותו וללמד אותו. טוב, אני סיימתי, עמדתי פחות או יותר בזמן שהוקצה לי. אם יש שאלות, אני אשמח לענות.